יצאתם בסיסמה של "ביחד ננצח". נשבעת לכם שרציתי ביחד לנצח. אבל אז אני רואה את סדר העדיפויות. אני רואה שבמקום שמי שבאמת צריך לקבל את הכסף, אתם עושים פוליטיקה. אני אתן לכם דוגמה קטנה. אני מלווה את כפרי הנוער והפנימיות כבר שנים רבות. במה מדובר? במקומות שנותנים בית לנערים ונערות, ילדים וילדות, שההורים שלהם לא מסוגלים לטפל בהם, מכל מיני סיבות, והם נותנים להם מסגרת חינוכית וקורת גג, ומשלמים את הוצאותיהם, ודואגים לטיפוח שלהם. במקום להוסיף להם תקציב, לקחו מהם את מה שהובטח. היו אמורים לקבל 47 מיליון שקלים תוספת השנה הזאת. לא, לא קיבלו. מה גילינו בתקציב? שבעת הזאת רק לכפרי הנוער והפנימיות של המגזר החרדי, שגם להם, גם להם צריך לתת. גם הם ילדים, גם להם יש זכויות, גם להם המדינה חווה. אבל לא רק להם. איפה ביחד ננצח? איפה לתת לכולם בצורה שווה? איך מדינה יכולה להתנהל בצורה כזאת שרק אחד יקבל והשני יעמוד מנגד ויחכה שאולי תהיה אי פעם ממשלה שתדע גם לו? אני לא חושבת שצריך לתת פחות למגזר אחד מלמגזר אחר. אני כן חושבת שכולם צריכים לקבל במידה שווה.